הלכתי כמו אוויר השנייה לאכול משהו, לאכול קצת פסטה, אז אני אחזור אותם. חזרתי, רצתי במהירות, תסתכלו. חזרתי, וואו, יש לי ריצה מהירה. אוקיי, עכשיו אני אחוץ. וואי. חזרתי שיעור, השתגרתי לפה, אני לא יכולה לעשות צ'יק והשתגר, תסתכלו. צ'יק! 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 תסתכלו. צ'יק! צ'יק! Daddy's mom going to sun. Big. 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 The clone is going to go fast. I actually had a hump. Step through. Put up.
потом они в то время поросали. Thank you.
Ai, deixa tu decidir, né? Troca junto. Mandei. Curto. Os ambeca. Cantei. Mas é só o que.